חברים יקרים, מי שהווישרים שלו באוטו ישן, איבדו את הצבע, ניתן לחדש אותם, ויעלה מראה החלודה. אחרי שניקיתי עם טינר, אני מתחיל בצבע. מאוד מאוד בעדינות. חשוב שהצבע יהיה מת ולא מבריק, ואז זה סוגר את החורים של החלודה גם. מומלץ לצבוע בעדינות, כמובן שלא יהיה נזילות. עוד כמה דקות אצלם לכם את התוצאה הסופית. אם שאריות צבע נשארו, ניתן לנקות. אתם רואים, נשאר פה גם שאריות צבע, ופה ננקה אותם. רואים את הווישרים חברים, זו התוצאה הסופית, אין צבע בשום מקום. שיהיה לכם המשך יום נעים, תעקבו.